אז אני רוצה לדבר קצת על משהו קצת שונה. והאמת שלא הכנתי הרבה שקפים, חוץ מהשקף הזה הכנתי עוד שניים. האחרון הוא כמובן תודה. אז רק עוד אחד. זה בשבילך דרך אגב, זה אני צילמתי. בסדר? מתקבל? מתחיל? אוקיי. שאלה באמת לכולנו, אולי קצת קבלת החלטות, שזה חלק מהמהות שלנו כאנשים שעוסקים באסטרטגיה. מה המחיר של בן אדם? כמה עולה? יקר? זול? מה המחיר היום של חיים? כמה אתם משלמים? אנחנו טוענים את הטענה שאין מחיר לחיי אדם. האמת שזה ממש לא נכון, אנחנו מתמחרים את זה כל יום. שאלות פשוטות. פנו אליי פעם מאגודה למניעת תאונות עם כל מיני שאלות, אם אני מוכן לתרום לתחום הזה. אתם תורמים? לא תורמים לתחום? שווה להשקיע בתחום? אני טוען שלא. רק בשביל הדיון, לא שאני טוען שלא. בוא ניקח דוגמה אחרת. בריאות. כמה מתים לנו כל שנה, והמספר הוא דרך אגב כמה אלפים, שמתים בבתי חולים כתוצאה מזיהומים. כמה אנחנו מוכנים לשלם על זה? מה המחיר של חיי אדם? בסופו של דבר אנחנו צריכים לתמחר כמה שמים על הנושא הזה. כמה שמים על הנושא, לדוגמה שבעוטף עזה או בכלל אנחנו מטפרים עם כל מיני כיפות ברזל או כל מיני דברים כאלה. כמה נהרגו בכלל מגבול הדרום וכמה השקענו היום בגבול הדרום? כמה השקענו בשביל לקבל איזה חיים? האם אנחנו בכלל מתכננים את הדבר הזה ואנחנו מחשבים כמה שעולה בסוף חיים של בן אדם? בסופו של יום אני חושב שהתשובה שכולנו ניתן, כי אם היינו באמת רוצים להיות רציונליים, אז היינו עושים איזשהו מהלך שהיינו מחשבים של חיים, והיינו מקצים את כל תקציב לדוגמה הממשלה, בצורה שהיא סדורה שאומרת, פה נחסוך ככה ולכן ניתן לנושא הזה ככה, ופה נחסוך לנושא הזה ככה. בקוריוז, כמה יש מפקחי בנייה בישראל? כמה? עשרות אין. גם 28. זה סדר גודל של בין 13 ל-18 משהו באזור הזה. משגיחי כשרות? כמה? אלף? אנחנו כבר מדברים על 20, כל אחד סופר אחרת, תלוי איפה סופרים, 18, 28 אלף, משהו בדברים האלה. זאת אומרת, אנחנו עושים כל מיני הקצאות שעל פניו אנחנו באמת לא עושים אותם בצורה יעילה. לא באמת מדדנו ולא באמת עשינו הקצאה כזאת. דרך אגב, אנחנו עומדים היום בהמון המון שאלות, אנחנו עומדים עכשיו לפני בחירות, ובלי להיכנס לצד הפוליטי יש המון המון טענות, לשים את הכספים פה, לשים את התקציבים פה, לעשות ככה, לעשות אחרת. אז אני תמיד שואל את עצמי, אוקיי, מה האלטרנטיבות? האם חשבנו אלטרנטיבות? למה להשקיע בזה ולא להשקיע בזה? למה להשקיע בתאונות דרכים, כן או לא, או להשקיע במשרד הבריאות? איפה, כמה עלות של חיי אדם, כמה אנשים אנחנו יכולים לחסוך פה, וכמה חיים אנחנו יכולים לחסוך פה? אם אנחנו עושים את ההחלטה? התשובה היא דרך אגב, בסופו של דבר, שאנחנו לא רציונליים. אנחנו לא מקבלים ככה החלטות, בארגונים, בחברות, בדברים האלה. אבל התהליך הזה שככל שאנחנו מתקרבים אליו יותר, לכיוון של ההשוואה, של הקצאת משאבים יותר נכונה, אנחנו אולי יכולים להשיג משהו יותר טוב. אנחנו מכירים הרבה פופוליזם, והרבה דעות, והרבה כיוונים, והרבה טענות של בוא נשקיע פה, בוא נשקיע פה, בוא נעשה ככה, בוא נעשה ככה, והאמת שמאחורי זה לא עומד שום דבר. סתם? אוקיי. הרבה לוביסטים, הרבה אינטרסים. יחסי ציבור זה הכלי, אבל בסופו של דבר את צודקת לגמרי, זה הרבה יחסי ציבור, הרבה לוביסטים, הרבה אינטרסים.
הרבה כוחות פוליטיים, שכל אחד מסתכל על העולם הצר שלו, ואנחנו לא באמת מסתכלים על התמונה הרחבה ולעשות את הדברים האלה. היינו מצפים לדוגמה מממשלה לעשות כזה דבר, היינו מצפים בחברה, בפירמה, שזה כן יקרה, שאנחנו נקצה משאבים. האמת שבחברות זה קורה לא מעט. הקצאת המשאבים בארגונים, אנחנו מנסים לשים פרויקט מול פרויקט מול פרויקט, ולנסות לבחון מי בסוף הביא לנו את התשואה הכי טובה, ולהשקיע איפה שיש תשואות יותר טובות. גם שם נכנס הצד הפוליטי, גם שם נכנס הכוחות. זה בטח ובטח קורה בתוך מצבים יותר רחבים, כמו בפוליטיקה, כמו בכמה הולך חיי אדם בסוף. והאמת היא שבסופו של דבר לדבר הזה יש מחיר. כי אם אנחנו לא מקצים לבריאות את מה שצריך להקצות לבריאות, ואנחנו משכיבים אנשים במסדרונות, יש לזה משמעות. והמשמעות היא כמה אלפי אנשים שמתים כל שנה. מאוד פשוט. כמה לחסוך, כמה לתת להם וכמה נחסוך, לעומת, לדוגמה, תאונות דרכים. יכול להיות שבתקציבים הרבה יותר נמוכים אפשר לעשות, ואפשר אולי בבריאות להשקיע בכלל כספים לכיוון של מניעה, בכלל לא בכיוון הבריאות. ואולי אנחנו יכולים להשיג שם תשואה הרבה הרבה יותר טובה, מאשר להשיג את זה אחר כך בצד של הבריאות. כל מה שניסיתי לתת בכמה דקות הקצרות האלה, זה בסך הכל לפתוח קצת הרגע את המחשבה, ולראות שאנחנו עכשיו נמצאים, בעיקר בגלל שאנחנו נמצאים לפני בחירות, עם המון המון סיסמאות, עם המון המון טענות, הכספים צריכים לזוז לפה וצריכים לזוז לפה, ואנחנו לא באמת מנתחים את זה בצורה יותר מסודרת. אנחנו דרך אגב כבני אדם, אנחנו אף פעם לא רציונליים, לחלוטין. אין לנו את הקפסיטי כדי לנתח את כל האופציות, אנחנו לא באמת מנתחים אותם בצורה סדורה, את כל האופציות, את כל ההסתברויות. אנחנו יותר נכון מסתפקים בתוצאה סבירה, satisfizer באנגלית. וגם בדברים האלה, אבל יש הבדלים בין להיסחף לתוך מגמות ולקבל הנחה שצריך להשקיע כסף בתאונות דרכים, בלי להבין את המשמעות של מה שזה אומר על דברים אחרים מתוך תקציב. אותו הדבר בארגונים, אותו הדבר בחברות, בפירמות, איך אנחנו עושים את הדברים, וקצת אם נהיה מודעים לזה, אני לא אומר שאנחנו יכולים להיות רציונליים, אנחנו בטח לא כאלה כבני אדם, אנחנו יכולים טיפה להתחיל לחשוב ולנתח ולראות בקבלת החלטות שלנו, האם אנחנו לוקחים ימינה או לוקחים שמאלה, וטיפה איך אנחנו מקבלים את ההחלטות שלנו בצד הזה. אז אין לי מושג דרך אגב מה המחיר של חיי אדם, אני רק בסך הכל ניסיתי להעלות פה איזושהי מחשבה על כך שאנחנו בקבלת החלטות שלנו לא תמיד עושים את כל השיקולים ואת כל הדברים האלה, ואולי טיפה עם פרובוקציה כמה הולך חיי אדם, אבל אנחנו עושים את זה עם כמעט כל דבר בתוך החיים. והשקף הכי חשוב בהיום זה השקף הזה. אז תודה לכולם, על כולכם שבאתם. אנחנו מאוד שמחים שאתם פה. אנחנו רואים בזה כאחד ההישגים החשובים ביותר שלנו. חייב להגיד שבשבילנו לשמוע אתכם מדברים, זה הדבר שמביא לנו את הסיפוק הכי גדול שיש. אנחנו בהתחלה שהתחלנו לחשוב על הסיפור הזה, התחלנו לחשוב על להביא מרצים רוחים, מנכלים וכל מיני כאלה דברים. אנחנו מהר מאוד הבנו שלתת לכם את הבמה הרבה יותר מעניין אותנו. אני מקווה שגם לכם. אז תודה לכולם ושיהיה שבוע טוב.